ערב שבת שלום, שבת הראשונה שמתחילים לקרוא בתורה מתחילה, בסימנה טובה, סימן טוב. אני אקור ספר בראשית, פרשת בראשית. ובראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום. ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, ואומר אלוהים יהיה ויהיה. למה התחיל את התורה בראשית? תורה, שואל רש"י במקום, אמר רבי יצחק. תורה זה מלשון הוראה, זה צריך ללמד אותנו חוקים, דינים, משפטים. מה יספר לי עכשיו בראשית ברא אלוקים, ספר התורה זה לא ספר שבא לתעד לי דברים. אלא, היסוד הגדול שכל יהודי ויהודייה צריכים לזכור ולדעת. היהודי האמיתי שיכול לפתוח ספר תורה וללמוד, זה רק היהודי המאמין. ומי שלא יודע מה זה בראשית ברא אלוקים, שיודע בראשית, הדבר הראשון שברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אין לו כלי קיבול לקבל את התורה. אין במה להתחיל איתו בכלל. אין איפה להתחיל, אין איפה לסיים. כל אחד צריך להחדיר לעצמו, בפרט ברשויות הללו, את האמונה הבסיסית והשורשית בבורא יתברך. האמונה זה לא להגיד רק שיש אלוקים. כי להגיד שיש אלוקים, מי שאומר שאין אלוקים זה חולה, זה שוטה. אלא האמונה היא לדעת שכל מה שנעשה בעולם, זה אין עוד מלבדו. הכל, בכל, מכל כל, זה אין עוד מלבדו. הכל זה הקדוש ברוך הוא. לכן כל אחד ידע שהמעלה הגדולה שלנו זה להיות אנשים מאמינים ובוטחים ובטוחים בחסדו של הקדוש ברוך הוא. וכל מה שקורה לנו, נדע שזה כל מעט השם. אז ודאי אדם כזה זוכה להיות קרוב לקדוש ברוך הוא. ואז זוכה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. השמיים זה הנשמה והארץ זה הגוף. האדם הזה זוכר שהנשמה שלו, שהיא השמיים משפיעה לו על הגוף, וגם הגוף שלו מתקדש. נזכה כולנו, בעזרת השם יתברך, להיות מאמינים בכל רמ"ח איברים שסגדים, בכל מה שהשם עושה. אני יודע שכל מה שהשם עושה, הכל רק לטובה. אמן כן יהי רצון, חזקו ואמצו.